זה התחיל? אי שם ב-2020, שהתחילה המחאה נגד טרומה, מהפכה המשפטית. בעצם הצטרפתי למחאה, ופה לשם התחילו הפגנות בעצם בכל הארץ, בגשרים, בצמתים, ובתור איש טכנולוגיה ואוהב צילום, אמרתי, זו מחאה שקשה להראות אותה. והחלטתי להפיץ לך שאני מחפש רחפנים לתעד בכל רחבי הארץ. זו סיירת של מתנדבים שהקים איש אחד. אחר כך באו עוד חברים. אחר כך התקבצו כמה עשרות, והיום סיירת הצלמים של יאיר פלטי הפכה לצבא. צבא מגויס מטעם עצמו, שהסלוגן שאימצו מאות מתנדביו הוא אם הפגנת ולא תיעדת, זה לא קרה. ואם תיעדת ולא הפצת, זה גם לא קרה. שוט. אני חושב שאנשים חיפשו בעצם איזו משמעות מעבר לצאת עם דגל, ובעצם רצו להיות יותר משפיעים. וכמו שיש רופאים שהתגייסו, עורכי דין שהתגייסו בתפקיד שלהם, אז אנשים ראו את היכולת לתרום בעצם את היכולות שלהם, למנף את המחאה, ובעצם לתרום יותר מאשר סתם לצאת עם דגל. בימים של הפגנות סוערות ובכל מוצאי שבת מתקיימים עשרות אירועים המוניים בכל רחבי הארץ. והם מצלמים, בסטילס, בווידאו, רחפנים בשמיים, והכל כדי להראות את העוצמה, כדי שאף מפגין לא ירגיש שהוא לבד, שאין טעם או תוחלת לצאת מהבית ולהביע מחאה. במנע של רחפן, בן אדם רואה שהוא פתאום, הוא לא לבד. גם אם הוא היה בהפגנה והוא ראה את ה-200, 10,000 איש סביבו, הוא לא באמת הבין את גודל ההפגנה, הוא לא הבין את התמונה המלאה, הוא לא הבין מה קרה בנתניה ומה קרה בקריית שמונה ומה קרה באילת ומה קרה בחיפה. ובעצם על ידי תמונת הרחפן הוא מקבל לא תמונה של ההפגנה, הוא מקבל תמונה של המאבק, תמונה של המחאה. וכשההפגנות התעצמו ומאות אלפים התקבצו בקפלן ובמקומות אחרים, מצלמת הרחפן שממעל חוברה למסכי הענק שהוצבו שם כדי שתתקבל התמונה הגדולה, התמונה השלמה. אני זוכר את הפעם הראשונה שזה הוקרן על המסך, הסתכלתי על האנשים בזמן הזה, והוואו שאנשים אמרו אחד לשני, והאור בעיניים שהם קיבלו היה מאוד מאוד מרגש. אני הצטרפתי לסיירת לפני שנה וקצת. צופית הצטרפה בעצם כהמשך שבעלה שכבר חבר בסיירת 4 שנים. בן זוגי. בן זוגי. אבל את בעצם מה שאני מבין היום, את הקמב"צית. נכון. זאת ההגדרה ההגדרה הנפוצה בסיירת. ברגע שמתחילים לזרום אירועים, אז בעצם צריך לכנס את כל האירועים במיקום אחד, לדאוג שהצלמים ידעו מה האירועים הקיימים, שכמה שיותר אירועים יהיו מכוסים. ההשפעה שלנו הרבה יותר גדולה מאשר מצלם עיתונות, שבא, עם כל הכבוד, בא לרגע, לוקח את הפריים שהוא לקח ושולח למערכת. אחד הדברים שאנחנו עושים שהתקשורת אין לה את הכלים בכלל לעשות, זה להיות פרוסים בכל רחבי הארץ. עשרות מוקדים בו זמנית, ולקבל מדיה בזמן אמת, להעביר אותה בזמן אמת לתקשורת בארץ ולתקשורת הבינלאומית, וזה היקף סיקור שלא מתאפשר לתקשורת, אני חושבת לאף כלי תקשורת בארץ. צופית הקמב"צית מניעה ומפיצה את צבא המתנדבים מאירוע לאירוע, מהפגנה להפגנה. מערך הפצה של מאות סרטונים מכל קצות ישראל. והנה מבחר אחד של אירועים שאם הם לא היו מצולמים ומופצים, הם לא היו נחרטים בזיכרון ההיסטורי הנכתב בימים אלה ברחובות הערים והצמתים. זכור לי מיצג שצילמתי בחוף הים בבת ים, משפחה שבנתה SOS גדול מגלגלי ים, והפנים שלהם, למרות הסבל הנוראי שהם ראו את התמונות וראו את הוידאו וראו אחר כך שזה שודר
בשיא הפריים טיים ביום שישי בערב, זה היה שווה את הכל. איילה מצגר עשתה קבלת שבת, ואני חושבת זה היה בכביש 4, באיזה אחר צהריים של שישי. הפצתי את המדיה, לקחתי את הטלפון, יצאתי מהבית, ואחרי 2 דקות עברתי מול בית שהיה פתוח בו, מול החלון איזה מסך עם, לא יודעת, אחד הערוצים בטלוויזיה, וראיתי את המדיה שאני הפצתי מופיעה שם, וזאת הייתה מדיה מאוד מאוד חזקה של קבלת השבת הסוריאליסטית הזאת באמצע הכביש. בצעדה לירושלים של משפחות החטופים, שעינב מובילה את הצעדה, הצטרפתי לצעדה עם מצלמה ורחפן. פתאום אני קולט שאנחנו הולכים לצאת מהמנהרה, ואני מנסה להתקשר לשאר הרחפנים שיחכו ביציאה מהמנהרה. כל אחד אומר לי שהוא נתקע בפקק אחר. אני מבין שזה תלוי בי עכשיו. תוך כדי שאני מארגן את הרחפן ואני רואה אותה מרימה את הידיים בתנועה כזאת של ניצחון או תקווה לפני כל הצעדה. אני אומר, לוחץ 2 קליקים במצלמה ורץ מהר החוצה ליציאה מהמנהרה, ומצליח לצלם כמה דקות טובות של מחאה של משפחות החטופים שיוצאת מהמנהרה בצורה מאוד מאוד סימבולית, שיירה גדולה מאוד של אנשים, סוג של מהחושך אל האור או מייאוש לתקווה. מאות מצלמות ומצלמים שהצילום הוא אינו המקצוע העיקרי שלהם, הניחו הכל בצד והתגייסו לתעד. זו ההפגנה והמחאה שלהם שכולם רואים. אני עובדת במשרה מאוד מלאה פלוס פלוס. אני מנהלת כספים בחברת הייטק. צילמתי איזה 4-5 פעמים במהלך השבוע, כי אתה מרגיש שאתה צריך להיות שם, שאתה לא יכול לשבת בבית. יש צילום מלפני שנה, צעדתי עם כל המנהגים של המחאה לירושלים, בצעדה המפורסמת הזאת שעלו לירושלים 4 ימים, צעדתי איתם ביום האחרון, וככה הצלחתי לתפוס תמונה נחמדה של כולם ביחד בדיוק שמגיעים לירושלים. וזה פורסם בעיתון גם, על עמוד כפול, אז זה משהו שמאוד ריגש אותי כאילו, ואפשר להגיד שמאז אני לא מפסיקה גם. ככל שאנחנו בתוך העניין הזה, אז נוצר כבר הסיפור ההיסטורי של האירוע. אנחנו כותבים את ההיסטוריה הוויזואלית של המחאה. האמת היא שב-2018 כבר הייתי בהפגנות בבימה. סליחה, אני פשוט רוצה לערוך את הקטע שנייה. אתה עורך תוך כדי? כן, עורך ומעלה לקבוצה של תוך כדי הצילום? כן, עכשיו זה עוד נוח, תנאים טובים, בדרך כלל אני צריך לעשות את זה ברכיבה. המטרה שלנו היא להעלות דברים כמה שיותר מהר, כדי שהמערך ההפצה יוכל להפיץ את זה בריל טיים לאמצעי התקשורת, למדיה, שיראו מה קורה בזמן אמת. תחשבו עליהם, תחשבו על המשפחות שלהם, תחשבו על שלכם, מה אתם הייתם עושים? גם אני מעדיפה להיות בבית, אבל כשהם יחזרו הביתה, נוכל כולנו לחזור הביתה, לנוח ולהשתכר. זה לא עוד סיבוב, לא מרוצה מהתוצאות. לא. עכשיו המכונה של ההפצה מתחילה לעבוד. תגידו, אתם לא מתביישים, ילדים? אתם לא מתביישים? עלובים! ילדים, יש לכם סבא, יש לכם אבא. איך אתם מתנהגים? טוב, אתה חיל האוויר, לא? כן, באמת חיל האוויר. באמת חיל האוויר.
טייס קרב לשעבר, אני בהייטק. עכשיו יש לי חיבור בין האהבה הגדולה שלי שזה צילום, ויכול להיות באוויר ולעשות את זה מהאוויר. ומאז אנחנו מצלמים כל מה שאפשר שקשור למאבק, ולכן אנחנו כאן. 3 חודשים לפני המלחמה נכנסו המכתזיות באופן בוטה ממש במפגינים בפעם הראשונה, גרמו חבלות קשות מאוד לאנשים בעיניים. מזל מזלי, סוג של להיות ממש שם בסביבה עם הרחפן, ופשוט לצלם את המכתזיות מרססות בכינון ישיר על מפגינים שפשוט עפים ומתגלגלים על הקרקע, על האספלט. זה היה נורא. רק בסוף הערב הבנתי בעצם מה צילמתי. איזה דברים ראיתי שם. הרבה פעמים המשטרה לא רוצה לחשוף דברים שהיא עושה, ואנחנו דרך תיעוד שלנו, בצורת תיעוד שלנו ובנחישות שלנו, חושפים את השיטות שלהם, חושפים את העבירות שלהם, שהם בהרבה מאוד מקרים עוברים על החוק, למרות שהם צריכים לשמור על החוק. יש פה גם הרבה פוליטיקה. התמונות שאנחנו מוצאים, הרבה פעמים, אם זה או תמונות אלימות מהשטח או תמונות רחפן, שבעצם מראות מראה גדול, מראה חזק, מראה נחוש, זה תמונות שמגיעות לכל העולם. הרבה פעמים קיבלנו פידבקים שזה תמונות שמגיעות לנשיא ארצות הברית ביום ראשון בבוקר, אחרי הפגנה גדולה בשבת, וזה משפיע על מקבלי ההחלטות בעולם. וכששלטון לא רוצה את זה, אז הוא מנסה בכל מיני דרכים למנוע את זה. כתבת מכות? לצערי גם הייתי מזיקים על הידיים, באמצע צילום, ליל אשד. ויש לנו גם לצערנו מעצרים של צלמים, החרמות של מצלמות, של רחפנים, ללא שום עבירה על החוק. רק אנשים שבאו לתעד ונעצרו. מכות, צלם שלנו לפני יומיים הגיע לאיכילוב עם פריקת כתף ששוטר העיף אותו לרצפה. אני מצלם במחאה כבר 18 חודשים, מסתובב בכל הארץ, ובפרוץ המלחמה אז זה בעיקר זז לתמיכה במשפחות החטופים. חייבים, אי אפשר להשאיר אותם לבד. ולא, אין משפחות החטופים. כולנו. ככה אני מסתכל על זה. אני, בתור מישהו שאיבד ילד, אז אני יודע מה זה לאבד ילד, אז אני לא יכול שעוד אנשים יאבדו את הילדים שלהם. כאילו, הם נכנסו לי ללב ואני לא יכול לעצור. כאילו, אני לא רוצה לעצור, אני רוצה שהם יהיו בבית. הם יהיו בבית, אני אנוח. תמונת השנה תהיה שהחטופים יחזרו הביתה. אני אשמח לצלם אותה, מבחינתי. כל השאר זה רק כלים בדרך לתמונה הזאת.